ויהי אדוני את יוסף, ויהי איש מצליח, ויהי בבית אדוניו המצרי. רבי ברכיה אומר, משל בדובה שהייתה עומדת בשוק, מקושטת באבנים טובות ומרגליות. אמרה, כל דקפי זלה, נסיב לו מה דעלה. כל מה שיקפוץ עליה ידלג, ייקח את כל מה שעליה את האבנים טובות והמרגליות. היה שם פיקח אחד אמר להון, אתם מסתכלים במה דעלה, בענה מסתכל בניבה. אתם מסתכלים על היהלומים והאבנים טובות שיש על הדובה, אבל אני רואה את הניבים, את השיניים שלה. אמר רבי ברכיה, כל אותה דובה קפוז קפז, בעת רב מדן. זאת אומרת, כל הדובה הזאת, אשת פוטיפר, היא קופצת ועושה כל מיני תנועות, וזה רוצה למשוך את האנשים שיקפצו על התכשיטים, כאילו בשביל שתנעץ בהם את השיניים. ואתה גדול ממנה, אתה יוסף גדול ממנה. ויהי איש מצליח, הוא הצליח להערים על יצרו כל פעם. לא כתוב שהוא היה איש צדיק, כתוב איש מצליח, שהצליח כל הזמן להתגבר על יצרו. אז אשת פוטיפר קופצת עליך, ואתה גדול ממנה לבלתי שמועלה. הנה המשיל הניסיון של פוטיפרה לדוב, זאת אומרת אשת פוטיפר, לדוב שנוסע על גבו אבנים טובות ומרגליות. וכל שמקרב עצמו אל הדוב יכול לטול ולהתעשר. אך הפיקח רואה גם את השיניים של הדוב. ורואה כי על ידי התקרבות ישיג נשיכה מן הדוב. ועל כן הפקיר את האבנים הטובות והמרגליות ולא קרב אל הדוב. כי מה יעשה באוצר אם יהיה נשוך וחייב בסכנה? הנה יש כאן פיתוי גדול וחשבון גדול. ושניהם דברים חושיים. קראו החכמים זכרונם לברכה את המתרחק פיקח. מפני שהוא יודע לבטל את הפיתויים. וכל שיכול לבטל את פיתויי הדמיון, נקרא פיקח. חכם נמלט מצרה. פיקח לא נכנס אליה. והנה מה שהוסיף רבי ברכיה ואמר. כל אותה דובה קפוז קפז, והיה יוסף רב וגדול ממנה. יש להבין דבריו. כי הדוב הזה שנושא אבנים טובות ומרגליות, אילו היה על מקום אחד, דיינו דובה עומד במקום אחד ולא זזה, אז הניסיון לא כל כך גדול. כי הפיקח שעשה חשבון פעם אחת שצריכים להפקיר את האבנים טובות בשביל הזהירות מן הנשיכה, היה סגי, היה מספיק. אבל נצייר לנו שהדוב הזה אין לו מנוחה. כמו שאמרו חכמים זכרונם לברכה, פרסיים, אין להם מנוחה, אין להם מנוחה כדוב, הפרסיים. הפרסיים נמשלו לדוב, אתה רואה אין להם מנוחה. משא ומתן, והם על מגומם. ופרש רש"י, שהדוב הקשור בחבל אל עמוד, הוא הולך ענה וענה, בלי מנוחה. גם בתוך מרחב של ארבע עמוד בלבד, הוא הולך בלי מנוחה, כל הזמן, ממקום למקום. אפילו שיש כאן שתי סיבות גדולות שמחייבות שהדוב יהיה במנוחה, אחד שהוא קשור אל העמוד, אז מה אתה משתולל? ודבר שני, שאין לו אלא ארבע עמוד, כי החבל קצר. מכל מקום גם זה לא מועיל. מזה יש להבין תכונת הדוב שאין לו מנוחה. תרגע, לאן תלך? אתה קשור וגם אין לך יותר מארבע עמוד, אז מה אתה הולך וחוזר כל הזמן? זה נקרא דוב שאין לו מנוחה. לפי זה נבין כי הדוב הנוסע על גבו אבנים טובות ומרגליות אינו יושב על מקום אחד, אלא הוא רץ לכאן ולכאן. מן הבוחנים אותו.
כל מי שמסתכל עליו, הוא רץ לו מכאן לכאן. בתוך שמשוטט כל יום, כל שעה מחדש, אז יש ספקות אצל הרואים אותו. כי עין רואה והלב חומד. אומר, אולי אני אצליח לקחת ממנו את היהלומים, אולי אני אעשה ככה, אולי כשהוא יסתובב, אולי ככה. ביצר הרע דומה לזבוב. כשמגרשים אותו פעם אחת, הוא חוזר לבוא עוד פעם בלי מספר. וזהו שאמר רבי ברכיה, דובה כפוז כפז, אם דלגת קופצת ממקום למקום. אין לו מנוחה, והוא קופץ בין האנשים, נסה לפתות אותם שיקחו מעליו את היהלומים. לפי זה צריך הפיקח להיות גם כן איש כפז, גם הוא צריך להיות קפיצי כזה, בשביל לדעת לברוח מהקפיצות של דובה. שהחשבונות שלו צריך גם כן שלא יהיה להם מנוחה. אלא יחדש בכל יום ובכל שעה חשבונות בזה אחר זה. היינו יסתכל תמיד בשיניים, בציורי הנשיכה, בציורי הכאב, והמחלה, והחום, והסכנה, עד שישכילו את יום המיטה. וצריך להיות גבר קפז יותר ממה שהדוב קופז. כי אם יהיה רצון במהירות, והשכל לאחר העיון ייקשל בפיתויים. למה? כי הרצון הוא מהיר. בא לי. זה מהר. אבל השכל זה רק אחרי העיון, שבן אדם תיישב, עושה חשבונות וזה. אז בתחרות בין שניהם מי גובר, הרצון יותר מהיר ממה שהשכל. אז הוא ייקשל בפיתויים. אלא צריך להיות יותר מהיר בהרגשת החסרון, מהמהירות של הפיתויים. זה פיקח שיודע להגביר את שכלו על יצרו ולמהר עם שכלו על יצרו. זה שאמר רבי ברכיה, ואת רב מתן ואתה גדול ממנה, ששכלו של יוסף גדול ומהיר יותר מהפיתויים של פוטיפרה. ועל זה סיים המדרש, התמהה שהשכל יהיה יותר מהיר ומצליח במלאכתו יותר ממהירות הפיתויים הבאים מצד הרצון. איזה גיבור היה יוסף, איש מצליח שהצליח להתגבר על יצרו. וכמו שאמר המדרש על הפסוק, וימאן יוסף ויאמר הן אדוני, אמר לה למוד הקדוש ברוך הוא להיות בוחר מאהובי בית אבא לעולה. הקדוש ברוך הוא ככה הוא נוהג, מבית אבא הוא לוקח את האנשים המובחרים להקריבם לעולה. ואם ישמע לך שמה יבחר לעולה ויפסל מן הקורבן. זאת אומרת, כל חייו היה יוסף מוכן להיות קורבן עולה כמו יצחק, ויקון אולי הוא יבחר. אתם שומעים? כל החיים להיות במתח שאולי אתה ראוי להיות מבית אבא קורבן עולה. ואם חלילה הוא אומר אני אקשל פה, אני אאבד את כל זה. הרגיש נשיכה בהשקפתו הרוממה להיות מוכן ומזומן לכל מיני מסירות נפש, גם לניסיון העקדה. ואם ישמע לה יהיה פסול לקורבן. אז זה גרט נשיכה שהוא מרגיש שחלילה זה יכול להפסידו. דבר אחר, אמר לה למוד הקדוש ברוך הוא להיות נגלה על אהובי בית אבא בלילה. הקדוש ברוך הוא מורגל תמיד להתגלות לאהובים של בית אבא בלילה. ואם ישמע לך שמה יגלה עליי הקדוש ברוך הוא וימצא אותי תמה. הנה מזה נראה שהתגלות אלוקות באה לאדם פתאום, ועל כן הוא צריך להיות מוכן לזה. אז גם לזה היה מוכן כל חייו יוסף, אולי יתגלה אליו הקדוש ברוך הוא בלילה. אז אסור לו להיות שום רגע תמה. והרגיש יוסף כי אם ייקשל בפיתויים אז ישיג נשיכה לקבלת הנבואה, ואז הוא יפסיד את מעלת הנבואה שאפשר שתבוא. דבר אחר, אמר לה, ומה האדם הראשון על מצווה קלה נצטווה ועבר, נטרד מגן עדן על דבר אחד, נטרד מגן עדן, זו
שהיא עבירה חמורה, גילוי עריות, על אחת כמה וכמה. אז אם על עבירה אחת נטרד אדם הראשון מגן עדן, זו עבירה שחמורה כל כך, על אחת כמה וכמה מה יהיה העונש? הנה עשה חשבון, כי כאן יש נשיכה גדולה להתרד מכל ההצלחות שיש לו עד עכשיו, שהם מבחינת הגן עדן שלו. מה, הולך לאבד את הכל בשביל מה? בשביל יהלומים של כמה רגעים? תראו כמה סוגי חשבונות הוא עשה. יפסיד להיות קורבן, יפסיד את הנבואה, יתרד מהגן עדן שלו. את כל החשבונות, כל זה הוא רואה נשיכות, נשיכות, נשיכות. מעשה אחד, אבל תראה כמה ביסים מקבלים מזה, כמה הפסדים יוצאים מזה. דבר אחר הוא אמר, מתיירא אני מאבא. ראובן, על ידי שכתוב בו וילך וישכב, נתלה בחורתו ונתנה לי. ואם משם הלך, את דחם מבחורתי. הרגיש כאן נשיכה במעלת הבחורה. אז גם זה הוא הרגיש. דבר אחר, מתיירא אני מאדוני. בעלך. אמרה לו, הורגתו אני. אישה טובה. הורגתו אני. אמר לה, לא די שאמנה בחבורת נואפים, אלא גם בחבורה של רוצחים. זאת אומרת, אני אאפשר לך להרוג את בעלך בשביל שתהיה איתי, חס ושלום. והדגיש עוד נשיכה בזהירות מן הרציחה. זאת אומרת, הוא רואה עוד נשיכה. יש יהלומים, אבל תראה כמה ביסים מקבלים. מה מפסידים? דבר אחר, מתיירא אני מאדוני. אמרה לו, איננו. מה המרשעת הזאת? אמר לה, עיני השם משוטטות בכל הארץ. וחטאתי לאדוני, אין כתיב כאן, אלא וחטאתי לאלוהים. פרשו המפרשים, זה לשון שבועה, שהוא נשבע. וזה נקרא איש מצליח. זאת אומרת, וחטאתי לאלוהים, הוא נשבע בשם אלוקים, ועל זה הוא נקרא איש מצליח. שהיה קופץ מחשבון לחשבון, ואחר כך נשבע לחזק את הסכמתו. למרות שהיה ברור לו שכל החשבונות שלו צודקים, שלא כדאי להתקרב לדובה ולקחת היהלומים מעליה, אבל זה לא מספיק, כי הצדיקים משביעים את יצרם, ולא נותנים פתחון אפילו שהם בטוחים שהם יכולים לעמוד גם עם החשבונות הגדולים. אבל נשבע לאלוקים שלא יעשה שום דבר. ולפי שהיה לו עסק עם דוב, שהוא קופץ, היה מוכרח גם הוא להיות קופץ יותר מן הדוב. כמו שאמרו חכמים זכרונם לברכה, זאת אומרת, כששואלים אותך מה אתה אומר, ואם הוא יגיד לך לא לרוץ, הוא אני ארוץ עוד יותר, יותר מהר. למה צריך להיות קופץ עוד יותר? מה פירוש, מישהו יכול לעכב אותך מלעשות מצוות? צריך לקפוץ עוד יותר. ולפי שהיה לו עסק עם דוב, שהוא קופץ, היה מוכרח גם הוא להיות קופץ יותר מן הדוב. כמו שאמרו חכמים זכרונם לברכה, תלמידי חכמים אין להם מנוחה. למה אין להם מנוחה? כי אין השכל נח, אלא מתנענע בחשבונות רבים. כל הזמן הם חשבנים, חשבנים, איך לא להפסיד ואיך להרוויח, איך לא ליפול ואיך להתרומם. וזה מה שאמר חובת הלבבות. אתה ישן לו, והוא ער לך, יצר הרע ער לך, אתה ישנו, אתה רדום ממנו, אתה חושב שהוא איננו בשטח, והוא ער לך, הוא תומן לך מלכודת. כיוון שהיצר דומה לדוב, שאין לו מנוחה, אין לו מנוחה, הוא מחדש בכל יום פיתויים חדשים. אם כן צריך האדם גם כן לסנוע את המנוחה, בית השלווה, ולהיות נעור, לחדש בכל יום פיתויים נגד הפיתויים. להמציא פיתויים נגדיים, מה גודל השכר שעתיד לקבל, וכמה אהבה יהיה בקרבת השם, וכמה יהיה לו שכר ונחת רוח לעתיד לבוא וכו'. לעומת הדברים החולפים, צריך להעמיד את הדברים הקיימים והנצחיים, וכן על זה הדרך. עוד מצאנו אצל יוסף, שאחר כל החשבונות והשבועה, כתוב, וינוס החוצה. משמע שכל החשבונות מועילים,
רק שהוא בורח ממקום העבירה. אבל במקום העבירה, גופה אין האדם בטוח עם כל החשבונות. למה אתה נשאר במקום? תברח, תברח, אתה יודע שיש פה בעיה, תברח. כמו שכתוב, ויער כי אין איש. מה זה ויער כי אין איש? לא מצא עצמו לאיש. איש זה מתגבר על יצרו. והיא איש מצליח. אבל ולא מצא איש פירושו של דבר, כי אין איש. מה פירוש? הוא לא מצא את עצמו איש. ברגע שהוא מרגיש שהוא עומד חלילה לקשל, ליפול או משהו, הוא כבר רואה שאין פה את האיש שמסוגל לעמוד, ויברח וימולד. לא להמתין. רואים מזה נחיצות לברוח ממקום הניסיון. לברוח ממקום הניסיון. הנצל כצבי מיד. צבי שרואה אריה לא אומר, לא, אולי הוא לא מתכוון אליי, אולי הוא רואה משהו אחר. אולי. הוא ישר בורח. ככה צריך להיות בן אדם. אז לכן, יש נחיצות לברוח ממקום ניסיון. אז כל אלה שואלים, יש חתונה, יש זמרים פסולים, יש ככה, יש זה, אפשר ללכת לזה וזה. מה אתה נחץ למקום ניסיון? מה המצווה שיש פה? לא הולך ונקודה, שלום. למה צריך להיכנס למקום ניסיון? אם אתה יודע שיש מקום מלא ג'יפה, מלא ריח רע, אז אתה אומר, אפשר להיכנס עם היד עליו? בשביל מה אתה צריך להיכנס עם היד עליו? זה ג'יפה. ולא צריך עם היד, תשאר באוויר הצח. בשביל מה אתה נכנס שם עם היד ככה עליו? תמיד יחדור אליך משהו. אם לא, אז הבגדים שלך יספגו בריח מסריח. ומה אתה עושה אחר כך? אז אתה נגיד לא הרחת, אבל כולם יריחו אותך אחר כך. למה איפה שתלך? יריחו פח אשפה. אז אדם צריך להיות חכם לברוח מן הניסיון. אז עם כל זה שהיה פיקח ואיש מצליח, גם שעשה את כל החשבונות, כמו שראינו הרבה חשבונות, למה לא כדאי לגעת ביהלומים, דיינו להנות מהעבירה, למה לא כדאי? אחרי כל זה הוא נשבע, ולא עוד אלא שברח. בזכות זה נס הים מפנם. מול בן אדם כזה אפילו הטבע לא יכול לעמוד. ברח מנו הים, ראה אותו, ראה מיטתו של יוסף, נס מפני הנס. רבי חנניה בן גמליאל אומר, עושה הכל זה שחוזר כל ישראל.